אז מה קורה חברים? כאן עידן אין דה גיים, והיום אנחנו בפרק מספר 9 של סאבנאוטיקה. חברים, אתם בטח שואלים את עצמכם, עידן, למה אתה מתנהג כמו טרללללה? טרללללה. חברים, התשובה לכך היא כי היום מצפה לנו הפרק הכי משוגע לדעתי שאלנו אי פעם בסדרה סאבנאוטיקה צוללן המאה. חברים, היום אני הכנתי לכם כל כך הרבה דברים, ואני הולך לעשות דברים פשוט מאלפים שאתם הולכים פשוט להתעלף. אז תחזיקו חזק, כי אנחנו יוצאים לדרך. אתם לא תרצו לפספס שום שנייה של הסרטון הזה, אז תדאגו לצפות בו עד הסוף. שלנו בהצלחה, תנו בלייק אם אתם מתעקשים כמוני, ותנו גם בתגובה, עידן, מה הולך להיות? אז בואו נתחיל. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם, חברים, אני שדרגתי את הבסיס שלי. תחזיקו חזק. 3, 2, 1. חברים, שימו לב איזה בסיס של הסמכות, דירת קומותיים, יש לנו פה את הכניסה הראשית, בואו ניכנס. שימו לב לחדר ארונות מספר 1, חברים, תראו, אני עשיר, חברים, תראו כמה דיימונד וכמה ליטיום וכמה רובי. ופה יש לנו גולד וסילבר, ופה יש לנו פוד אנד וואטר, פה יש לנו טיטניום, ודברים שאני סתם צריך, וקוורץ. וכמובן, יש לנו פה את הפאבריקייטור, שזה מה שיש לנו תמיד, יש לנו פה את הרדיו, ויש לנו פה גם כמובן בטר. כמו שאתם רואים, אני יכול להטעין את הבטריות שלי עכשיו, ככה שאני לא צריך להכין חדשות כל פעם, שזה טיל. אוקיי, בואו נמשיך לסיום, חברים. שימו לב, סימוס המתוקה שלי קיבלה חדר משלה, יש לה חדר טיפ-טופ, יש לנו פה מחזיקי ידיים רובוטים, ואם אני רוצה להיכנס לסימוס, אני פשוט עושה ככה, והופ, איזה יופי. וחזרנו, בוא תצא צוללני, מצוין. עכשיו פה יש לנו עמדה שבעצם אנחנו יכולים לשדרג מלא מלא דברים במכונה שלנו, משהו נורא נורא מגניב. בואו נעלה קומה, חברים, הופ. אוקיי, בקומה השנייה אתם יכולים למצוא את הסקאנר רום, חברים, אתם יכולים לראות את זה, זה חדר בעצם שסורק דברים במפה, אני יכול לסרוק כל דבר שאני רוצה, מקוורץ לגולד, לקריצ'ר אג, לטיטניום ולעוד מלא מלא דברים, ואז זה יראה לי אותם ממש ממש במפה. בנוסף יש לנו את חדר ארונות מספר 2, כמו שאתם רואים הוא הרבה יותר גדול, גם פה אתם יכולים למצוא טיטניום וליטיום, זה ממש מאורגן כמו שאתם רואים על פי שמות, משהו מאוד מאוד מקצועי, חברים. מקצוען. והחדר האחרון בבית זה האקווריום שלנו, שכמו שאתם רואים פה, יש לנו פה אקווריום חייזרי. מה זה אומר? בעצם זה אומר שיש פה, כמו שאתם רואים, קריצ'ר אג, יש פה ביצי חייזרים ששמתי והן אמורות לפגוע באיזשהו שלב, ואז יהיה לנו פה חייזר שיסתובב לנו במיכל. אז בהחלט מאוד מגניב, זה הסיור קצר של הבית, זה הכל החדרים בקצרה. ובעצם למה אמרתי שהסרטון הזה הולך להיות כזה משוגע? חברים, שימו לב, אני הכינותי פה מראש מלא מלא חלקים מאוד מאוד חשובים שאני עכשיו לוקח אותם, כמו שאתם רואים, לאינבנטורי שלי. חברים, תחזיקו חזק, אין לי מושג איך אתם הולכים לקבל את הדבר המטורף הזה, אבל אתם זוכרים את זה, אתם זוכרים את המובי וי הכל בי. פה בעצם אנחנו הכנו את סימוס, בוא נעשה פלשבק קצר, בוא ניכנס ותראו מכאן. איפה הוא? הנה הוא! אומייגאד, יש לי צוללת? מצוין, אבל חברים, אני לא יודע אם אתם מבינים את זה, יש עוד דברים במשחק הזה חוץ מסימוס, ואני ממש מתרגש להכיר לכם את הפאקינג סייקלופס, הצוללת הכי גדולה במשחק, שיש לנו את המרכיבים להרכיב אותה, ואת הפאקינג פרולסוט, שזה חליפה רובוטית ענקית שאני יכול להיכנס לתוכה, ואת הפאקינג טיל! אני לא יודע אם אתם מבינים את זה חברים, אבל זה הפאקינג טיל שהולך להוציא אותנו מפה מהמשחק, איתו אנחנו נטוס מהכוכב ונסיים את סאבנאוטיקה, ויש לנו את המרכיבים לבניית השלב הראשון של הטיל. לטיל יש כמה שלבים, וזה השלב הראשון שאנחנו צריכים להרכיב אותו, אז הולכים להיות פה דברים מטורפים, אנחנו הולכים להרכיב את שלושת אלה ממש עכשיו. אוקיי, אני מתרגש רצח, אני מתרגש רצח, שנייה, בוא נראה, מה נרכיב קודם? קודם כל בוא נרכיב את הסייקלופס. חברים, הסייקלופס זה הספינת צוללת הכי גדולה שיש במשחק, איתה אפשר להגיע למעמקים מטורפים, ובעצם למקומות שאי אפשר להגיע אליהם בלעדיה. אז אתם מוכנים לזה? 3, 2, 1! מה? לא מאמין. טוב, טוב, חברים, אנחנו צריכים מים יותר עמוקים, ואין לנו מקום לקחת את זה, מצוין. אוקיי, החסנתי כמה דברים בבית שלי, בוא ניקח את זה איתנו. מצוין! עכשיו אנחנו צריכים מים יותר עמוקים, אני חושב שפה, פה זה יספיק, פה זה מספיק, מספיק, מספיק עמוק. אוקיי, בוא נשים את זה רגע. מצוין, בוא נטפס. אוקיי, אני מתרגש. 3, 2, 1! אולי שיט! יואו! תראו איזה גדול זה! אומייגאד, זה פשוט ענקי ברמה קיצונית! הנה זה בא, הנה זה בא חברים, הנה מסתיים את הבנייה! 3, 2, 1, תן לי את זה ו... אומייגאד, חברים, תכירו את הסייקלופס, הצוללת הפאקינג חדשה שלי! בורד סייקלופס, הנה פה נכנסים, אומייגאד, איזה מגניב! אומייגאד!
מייגאד, יש פה ארונות מובנים בתוך הצוללת. מה זה? יש פה גם ידיות רובוטיות. נראה לי שאני יכול לקחת את סימוס ביחד עם הסייקלופס. הולי שיט. ויש לנו פה עוד חדר, בית החדר המנועים, כמו שאני רואה. מה זה פה? מה זה הדבר הזה? טיל רדיו-אקטיבי. פאוורסל. זה המנוע. אוקיי, זה המנוע של הסייקלופס, סבבה. ומה זה? Use upgrade... אומייגאד, מה זה? איזה מגניב, זה בעצם משהו שאני יכול לשדרג את הסייקלופס איתו. אוקיי, בקיצור, יש פה דברים מגניבים, מה זה פה? מה זה? נוביה בקולדוק. פה אני יכול לשים את הסימוס ולשלוט עליה, סבבה. מה זה? פה למטה יש את ה... אם אני עושה את זה, אז אני נכנס לתוך הסימוס ששמתי פה. אתם רואים את הזרועות הרובוטיות? סבבה. אומייגאד, זה חדר השליטה על הסייקלופס, איזה מטורף! פה אתם יכולים לראות את הסייקלופס, וכאן זה בעצם החיים שלה. אם מפלצת פוגעת בי, אז ככה אני אראה שיורד החיים. אוקיי, פה, מה זה? Turn lights off and on. מגניב, אוקיי. פה זה האורות הקדמיים, סבבה. ופה זה בעצם העמדת שליטה, אוקיי. ופה זה ההגה. איזה מגניב! יו, פיילוט צה, בוא נראה. אינג'ן אופליין. בוא נפעיל את המנועים. איזה מגניב! הנה זה ניתן! איזה מגניב! אני לא מאמין, חברים, תכירו את הצוללת. יש גם מהירויות! פול גז! איזה מגניב, איזה מגניב. רגע, ואיך אני יורד למטה? כי אני לא... סאונד הורן? עוד פעם! זה כזה מגניב! אוקיי, בוא נוריד הילוך. בוא נראה הילוך. אוקיי, פה יש לנו כיוונים, אני רואה איסט וזה וזה וזה. פה מה יש לנו? מצלמה! איזה מגניב, יש מצלמה על הסי... מגניב! ומה זה? סיילנט ראנינג. זה בטח נגד מפלצות, כדי שהם לא יראו אותי. סבבה, סבבה, סבבה. ופה יש לנו מערכת טורפדו שאני יכול להכין טילים ולראות אותם. אומייגאד, זה פשוט מטורף. פאק, עליתי למעלה. אוקיי, איך אני יורד למטה? וואו, לא מצליח לרדת למטה, לא יודע איך יורדים פה בגובה. אוקיי, פאק, זה פשוט... איזה מגניב! אוקיי, אני צריך להכין טילים, אוקיי, בוא נצא. אומייגאד, סייקלופס, I love you, פאק, היא כזאת גדולה! אלוהים אדירים! אוקיי, וחברים, זה עוד לא נגמר, ההייפ רק מתחיל, כי אנחנו עכשיו הולכים גם לבנות את הפאקינג פרון סוט. חברים, הפרון סוט זה חליפה מטורפת שאני נמצא בתוכה. קדימה! אוי, שיט, תראו את זה! אומייגאד, זה נראה מטורף. זה פשוט חליפה רובוטית שאני הולך להיות בתוכה, ווואו. שיט, יורד לחשיכה. שיט! הפרון סוט שלי! אני בא! אומייגאד, תראו את החליפה הזאת! בוא ניכנס. אומייגאד! רגע, מה אני יכול לעשות? אני יכול לקפוץ? אני אף! I believe I can fly! וואו, ומה עוד? אוי, מה זה עושה? זה מרביץ! איזה מגניב! אולי אני יכול להרביץ לדגים, בוא נראה. אני יכול לתפוס דברים דרך החליפה? רגע, אוי! וואו, הרבצתי לדג המסכן. בום, don't mess with me, bitch! אוקיי, מגניב ממש. ומה יש לי בעצם פה? הנה, יש לי סטורג' שאני יכול לשים דברים, מצוין. וזה מופעל על ידי שתי פאוורסל, אז אני צריך לקחת שתי פאוורסל ביחד איתי. וואו, זה פשוט מטורף. עכשיו, חברים, אתם יודעים מה אני רוצה לנסות? אני רוצה, כמו ש... הנה, אתם רואים? זה מסמן לי את הסייקלופס. אני רוצה, כמו שאפשר בעצם להכניס סימוס לסייקלופס, אני רוצה להכניס לגראז' את הסייקלופס. בוא נראה מה אני יכול. בוא נראה איך אני מכניס. אומייגאד! עכשיו הפאקינג פרון סוט, החליפת רובוט שלי בתוך הסייקלופס, ואם אני אקח את הסייקלופס לארץ לעולם לא, אני אוכל לקחת את החליפה איתי, ובעצם אם אני אעשה ככה, אז זה משחרר את החליפה! אומייגאד, זה פשוט חייתי, זה פשוט מטורף, אני מכניס אותה חזרה לגראז', אבל זה מטורף! וואו, פשוט... וואו. הנה, אתם רואים, עכשיו אתם יכולים לראות פה את הפרון סוט, אתם יכולים לראות שיש עליה בעצם סטורג' ולא יודע מה זה הדבר הזה. טוב, אני יוצא, בוא נסגור את הדלת. איזה מטורף. וואו, סייקלופס, פרון סוט, אתם מדהימים, באמת. וואו. חברים, איך נקרא לסייקלופס? סייקלופס. איזה שם מגניב אפשר לעשות לסייקלופס? סקווידוויד. סייק? לא, סייק זה שם גרוע. אני אומר, נקרא לה... קיקי. חברים, תכירו את קיקי, הספינה החדשה שלנו, הצוללת המאלפת, ועכשיו יש לנו גם את הפרון סוט, אז איך נקרא לפרון סוט? בוא נקרא לפרוני. פרוני, what's up my babe? So, חברים, תכירו את פרוני, תכירו את קיקי. One hour later. ומה שנעשה עכשיו זה, תכירו את זה חברים. Use modification station, זה ה-modification station, זה בעצם דברים ממש מגניבים שאני יכול לבנות לעצמי, וגם כמו שתראים לסייקלופס ולפרון סוט. אז בואו נתחיל מפה. חברים, אנחנו יכולים להכין טרמו בלייד. What the fuck, מה זה בכלל? בואו נכין את זה רגע. Holy shit!
יש לי סכין שעולה באש, איזה מגניב, איזה מגניב. אוקיי, זה מטורף, מה עוד, מה עוד? אוקיי, אפשר להכין בעצם אוויר, שיהיה לי הרבה יותר אוויר במים. וואי, זה מטורף, כזה אני לא אצטרך כל פעם לחזור לנשום אוויר. הולי שיט, ואנחנו שמים את האולטרה היי קפסיטי טנק. וואו, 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 תראו כמה חמצן! What the fuck? 225! וואו, איזה שדרוג מפחיד. אוקיי, מה עוד אני יכול? מה עוד? אוקיי, יש לי שדרוגים לסייקלופס, אבל אני רואה שיש פה חומרים שאני לא מכיר, ניקל אור וקיינייט, בטח נשיג את זה בהמשך. וגם פה קיינייט, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז יש לי סכין חדשה, יש לי קפסיטי טנק ופינס, מלא דברים חדשים. אוקיי, חברים, חזר האור, ואתם יודעים מה זה אומר. נכון שאנחנו בונים את הפאקינג טיל! אז חברים, השלב הראשון של הטיל יוצא לדרך, נפטון לאנץ' פלטפורם. Let's do it! אומייגאד! תראו איזה גדול זה! הולי שיט! זה פשוט ענק! חברים, מה שאנחנו בונים עכשיו זה בעצם הפלטפורמה שעליה ייבנה הטיל בהמשך. יש המון שלבים לבניית הטיל כי זה סוף המשחק. אז זה השלב הראשון והוא סוף סוף שלנו, ואנחנו מתחילים לראות את הסוף, חברים. סוף, והנה סוף. נגמרת הבנייה, ו... וואי, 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 וואי. אופלה, חברים, look at that. אומייגאד, כאן ייבנה הטיל, אתם קולטים פה, יעמוד טיל שיוציא אותנו מהפאקינג כוכב חייזרים הזה. הולי שיט, זה מטורף. ומה זה, פה יש פה איזושהי עמדה? או, שלום לכם רובוטים. יש פה איזושהי עמדה. או, כאן בונים את הטיל. אוי, מגניב, נפטון גנטרי. מה זה? מנוף, זה נראה כמו מנוף. אוקיי, מה אני צריך בשביל זה? קופר ווייר ולובריקנט. יש לי את זה? יש לי את זה. אוקיי, בוא נלך לבנות את זה, בוא נלך לבנות את זה. אוקיי, קונסטרקט, מוכנים? בום! אומייגאד, איזה מוזיקה כמה מגניבה! איי, נגמרה. שיט. אומייגאד, חברים, תראו, הרובוטים מתחילים לבנות לנו את המנוף שבעצם איתו אנחנו, לא יודע, נעלה לטיל, נבנה את הטיל. אין לי מוזיקה, אבל לא אכפת לי, זה מגניב בטירוף. והנה הסוף, הנה זה בא, קנים הרובוטים, אתם יכולים? אופה! איזה יופי, איזה מנוף, וואו. מה עושים פה בעצם? בוא נראה, מה זה פה? כל אליבייטור. אה, זה מעלית? תקרא לאליבייטור. הנה, אני לוחץ. למה זה לא עושה לי כלום? אקטיבייט אליבייטור. אה! יואו, איזה מגניב! חברים, אולי, אומייגאד, איזה יפה! וואי, ופה בעצם יהיה הטיל, תראו. כאן למטה בעצם, אתם רואים? פה ייבנה הטיל, ואז אנחנו ניכנס מפה. איזה מגניב! אומייגאד, אני מתרגש בטירוף. קדימה, אליבייטור לרדת, קדימה. וואו, זה פשוט פרק מטורף. תודה מעלי, תאי נחמד. עכשיו בעצם יש עוד שלב שאני צריך לבנות, מה הוא? נפטון בוסטרס, אוקיי. אה, זה בטח הכי, החלק הלמטה, המנועים. אוקיי, אני צריך פלסטין אינגוט, יש לי ניקל אור, עדיין לא מצאתי, אירוג'ל וויירינג קיט, אז רק ניקל אור, אני צריך למצוא ניקל אור, ואני לא יודע איפה יש. אבל אני בטוח אמצא, אני לא דואג. אוקיי, חברים, אז מה שבעצם עשינו היום זה בנינו את הפלטפורמה של הטיל והתחלנו לראות את הסוף, הולך להיות מטורף, אנחנו מתקרבים לזה, אני מרגיש את זה. בנינו את הסייקלופס המטורפת שלי, קיקי, בנינו את הפרונסות שלי, פרון, עם מלא דברים מטורפים, וקיבלנו סכין ועוד מלא מלא דברים, פרק פשוט מטורף. בפרק הבא מה שהולך לקרות זה שנמשיך לבנות את הטיל, נמצא את הניקל אור הזה ונגיע למקומות חדשים ונסתרים, כי יש עוד מקום אחד די מטורף שאני יודע עליו שעוד לא הגעתי אליו, כי הוא במעמקי הים. אבל עכשיו עם הספינה החדשה שלנו אנחנו בטוח נגיע. אבל את כל הדברים המטורפים אתם תראו בפרק הבא של סאבנאוטיקה. אז כן חברים, זה היה הפרק של סאבנאוטיקה, פרק 9. תנו בלייק אם נהניתם ואם פשוט השתגעתם כמוני, כי זה היה פרק משוגע. בפרק הבא הולכים להיות דברים הרבה יותר מטורפים, אנחנו הולכים לרדת למעמקי המצולות עם הספינה החדשה שלנו, ויהיה פשוט מטריף חושים. אוהב אתכם המון, אני עידן אין דה גיים, ואנחנו כרגיל נתראה בפעם הבאה חברים בסאבנאוטיקה פרק 10 או בסתם סרטון אחר, ועד אז יאללה ביי.